שלום. שמי הוא ינון שבטיאל, ואני עוסק במחקר אינטנסיבי של הגליל, ועל כך זכיתי לדרגת פרופסור, כי המחקר שלי, שאתם תראו אותו עכשיו בהרצאה, הוא מחקר אשר משלב קטעים היסטוריים שנכתבו לפני 2000 שנים על ידי יוסף בן מתתיהו, עם הממצאים בשטח. לא תמיד נופלת הזדמנות להראות מחקר שבו יהודי הגליל משתמשים במערות כמקומות מקלט בתקופת מרד החורבן. לא תמיד ניתן להשתלשל בחבלים כדי להגיע למערות האלה ולמצוא שם שלל ממצאים מתקופת מרד החורבן. בבקשה.